סיני, מתוך פרויקט שמיים, ואנחנו עכשיו אומרים שלום לדודי פטימר, חוקר המוזיקה, פינת החלון האחורי. היי דודי. היי אופרה, מה שלומך? יופי, נהדר. מה הבאת לנו היום? אוקיי, אז הבאתי היום משהו שמתקשר לאריק סיני, רק אולי איזה 40 שנה אחורה. גדול. כן, אני רוצה לספר על צמד המיתרים, שזה הצמד הראשון בו היה חבר אריק סיני, שעוד נקרא אריק יסני, וחברו אלברטו ארטמן, זיכרונו לברכה. הם היו שניהם בלהקת גולני בסוף שנות ה-60, ויש סיפור מעניין מאחורי השיר הזה, כי בדיוק הלהקה עבדה על התוכנית במוצב הרוח, שיצא ב-69. זו תוכנית שהיו לה איזה שני להיטים אולי, ששת ימי המעשה ועל המות, ולמעשה, בזמן ההפסקה, מסשן ההקלטות, השניים הסתתו כזה עם עצמם ושרו שירים של הדודאים. ובזמן הסשן שנעשה בבית המורה, הם ביקשו מהלהקה שתלווה אותם. שרים ככה בשביל, את יודעת, בשביל הכיף. בשביל הכיף, כן. תכלה הסון לחץ על ההקלטה בלי שהחבר'ה ידעו, ומה שנשמע זה מה שיצא. אוי, גדול. זה לא יצא לגבי תקליט או דיסק, וקודם דיברתי עם כסיף, והוא הכיר את השיר, כי זה היה להיט ענק של הדודאים, בני אמדוסקי וישראל גוריון, כל הדרך חזרה קוראים לשיר, כתבה את המילים נעמי שמר, הלחין שר לזנבור, במקור של הזנבור, סור לשמין דורטור, משהו כזה, אני חושב ככה, אני אז נשמע את צמד המיתרים משנת 69. אדיר, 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 יופי של דבר הבאת לנו. דודי פטימר, תודה רבה. תודה רבה לך. עם זה אנחנו מסיימים, 5 דקות לפני השעה 8, אומרים תודה רבה, יוסי כסיף העורך, חיים זקן על הביצוע הטכני. אני אופרה לחמי, מיד אחרינו, מנחם פרי, פסקול ישראל. המשך ההזנה נעימה לגימל. ערב טוב, ביי ביי. הנשיקות תפרחנה במשולים וחטא המן, המן הן דרכנו כבר מדרכים הרבה מפירות שתינו, שתינו לרווח תמיד לשוב לאגם הזה ומברך אותו מקרוב כאשר ממנו נעלה אל העיר המוארה ישן מעט יקה בלב כל הדרך חזרה עייפי חמסים באנו לאגם בשדות הסתיו הצורים אך גמרנו שוב מן המים שם ונשום משם צעירים טעם יין חם יש לנו אתם מאזינים לרשת ג' 97.3